שלום, ברוכים הבאים לגבעתיים בשמיים. גבעתיים בשמיים היא למעשה מגדליים, עם חניון מקורה של -1 ו-2. מסביב, מדשאות עם שבילי אופניים, ופינות הנקה לנשים עם חלב בשדיים. התשלום מחולק לפי כל חודש או חודשיים, כאשר הריבית היא 2% פלוס פריים. אתם רוצים לשמוע עוד או שזה מספיק לבינתיים? תנסי לי! אתה חולה נפש! אתה מקבל צ'קים? These notes are marked return to sender. I'll save this letter for my. מה זה? I wish you only knew good. יאללה, בת! תנסי לי! כן, אהוב, כן! זה הרבה כסף, אני צריך את הכסף הזה, אתה מבין? אני רוצה לבנות בית, נמאס לי לבנות בית, נמאס לי. אנחנו שוטרים ואנחנו צריכים להגן על החוק! אני לא רוצה להגן על החוק! שקט! אנחנו נוסעים לתחנה! כשהמדינה רצתה אותנו, היא קראה לנו מתיישבים. עכשיו, כשהיא לא רוצה, אז אנחנו מתנחלים. לא משנה, אתם לא מבינים שהמדינה הזאת פצועה? המדינה הזאת היא בריאה וחזקה, והיא תמשיך להתקיים עוד 1,000,000 שנה. החובה המוסרית שלנו בארץ ישראל... החובה המוסרית שלכם זה לחיות ולתת לחיות, ולא להרוג ולהיהרג. שיר למעלות, תישא עיניי באל ההרים. שים... הנה לא ישוב ולא יראה. ישראל, הנה לא ישוב.